ברוכים הבאים לכנס מוצרי צריכה 2018, לצאת לעולם בקליק אחד. זה הכנס השנתי של תחום מוצרי הצריכה, זה כבר השנה החמישית שאנחנו עושים אותו. הכנס השנה מתמקד בתחום האי-קומרס. אם אתה לא שם, כדאי מאוד שתהיה שם. מטרת הכנס היום היא לתת הצצה ומידע על מה שקורה היום במגמות העולמיות בתחום הסחר המקוון. אנחנו מקווים שהתוכנית והתוכן בכנס ייתנו ליצואנים כלים ורעיונות חדשים איך לעשות את העבודה שלהם טובה יותר ויעילה יותר. ואנחנו שם בשביל לקחת אותם קדימה לעולם הרחב. כאן בכנס מתמקדים גם בהתאמה של הטכנולוגיות למתן שירותים ליצואנים. הבאנו פה אנשים מאמזון פריים ומג'יי-די, אנשים שבאמת מבינים מה זה שיווק אונליין ובאו לעזור לחברות הישראליות להתאים את עצמם לעידן החדש. אנחנו מצליחים לקדם את היין הישראלי וענף הקוסמטיקה וענף הטקסטיל ועוד ענפים רבים שהיום קשה להם מאוד להתחרות בעולם. אנחנו בעצם מחדירים חדשנות בכל תחום. אין יותר לואו-טק ואין הייטק, טכנולוגיה שזורה בכל פעילות ובכל עסק היום. מכון הייצוא הוא מאוד מסייע לנו כיצרנים, הוא מייצר המון כנסים, המון שיתופי פעולה. בתקופה הזו קיבלתי כבר המון, המון ידע, המון קשרים, ואני נמצא פה עכשיו בכנס הזה למצוא את האנשים שיעזור לי בשיווק. השוק מאוד השתנה, למרות שאנחנו גם מוכרים לחברות קמעונאיות מאוד גדולות. זה מאוד משנה את העבודה שלנו. אם פעם החברות היו מאוד מסורתיות, אם היום מגיע מישהו שמקים אתר e-commerce ורוצה למכור ולא רוצה להתעסק עם כל הכאב ראש, בעצם אנחנו משתמשים בהרבה עזרה ממכון הייצוא של חברות פיתוח עסקי, אם זה בשווקים כמו יפן או שווקים שיותר קשה לחדור אליהם. כנס אפילו רק בפן הפיזי הוא נראה מעולה, יש פה אווירה נהדרת. הדוברים שמגיעים שאני מכיר הם מצוינים, זה יכול להיות שלב מצוין לחברות שרוצות להתחיל לטעום את השוק. אנחנו עוזרים בכל דבר שחברה ישראלית צריכה בגדול, כשהמיקוד שלנו מצד אחד הוא קידום ייצוא, דבר נוסף שהצוות שלי מתמחה בו זה גם עניינים רגולטוריים. שזה אומר לדעת איך להגן על הקניין הרוחני שלהם, איך להקים ישות משפטית, מה נכון לעסק שהם רוצים לפתוח. Now it's great to be at the annual consumer goods conference in Israel. This is a place where there's a lot of startup companies, and at Amazon we're looking to continuously help startup companies from around the world sell their products to our customers worldwide. And Israel truly is a startup nation, so it's exciting to be here. I have a couple of tips for Israeli startups. I mean, they make great products as they understand their customers better and figure out what is the right distribution channel for them to reach their customers around the world. They're going to be very successful on e-commerce.